הגשר מוצף היממה, ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לעבור את הוואדי שבדרך לצורעה. קיבלתי צו לחודש מילואים, אל הבקעה לשמור ביישובים. שחררו אותי הבוקר וחזרתי לצורעה, להיות סוף סוף בבית יחד עם המשפחה. אבל הגשר מוצף ביממה, ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לעבור את הוואדי שבדרך לצורעה. התעייפתי ורעבתי 30 יום, שמרתי יום ולילה קור וחום. 6 שעות ש"ג ועוד 4 בפטרול, מנות קרב אכלתי, כמה עוד אפשר לסבול. אז הגשר מוצף ביממה, ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לעבור את הוואדי שבדרך לצורעה. חיכיתי פה בגשם כבר שעה, רטוב לגמרי עד הגופייה. יש חורים בנעליים והמים נכנסים, אתן הכל למען מכנסיים יבשים. אבל הגשר מוצף ביממה, ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לעבור את הוואדי שבדרך לצורעה. סוף סוף קיבלתי צו לטקס פטור, לא יוצא למילואים no more. יושב כל יום בבית עם אישה ובן ובת, כשיש חדש אבל לי לא כל כך אכפת. אם הגשר מוצף ביממה, ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לעבור את הוואדי שבדרך לצורעה. הגשר מוצף ביממה, ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לעבור את הוואדי שבדרך לצורעה. את הוואדי שבדרך לצורעה, את הוואדי שבדרך לצורעה.